בתהליכים, בתהליכים. תהליכים להפסיק עם הלכי עד בעל החיים? להיות טבעונים. כן? האמת שבנותיי כבר רוצות להיות טבעוניות, והן בנות 12. חוטפים לה את העגל כמה דקות אחרי הלידה, ובמקרה טוב כמה שעות. ואי אפשר להגיד שאהבה בין אימא לתינוק זה משהו שאנחנו המצאנו כאינסטינקטים האימאים נמצאים אצל כל נקבה בטבע, בעיקר אצל היונקות. והיא בוכה, והיא צועקת, והיא גואה, והיא מנסה לברוח. מה אתם רוצים לעשות? מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שאנשים יפסיקו לממן את הסבל הזה. שזה מאוד פשוט להפסיק לשלם לתעשיית החלב. יש לנו חלב סויה וחלב אגוזי לוז וחלב שקדים וחלב אורז. חבל עם כל הילדים הקטנים. ועם כל הזה, מי יפסיק לך את התעשייה? את יודעת כמה זה מסוכן לילדים הקטנים שלך? כל ההורמונים של האימא כשהיא בהיריון. אבל אנחנו חיים בסרט, אף אחד לא יפסיק, באמת. אני צעקתי מלא אנשים כאלה, לי בממוצע אוכל 4,000 בעלי חיים. רק בזה שאת מפסיקה לאכול אותם, הצלת אלפי נשמות. אלפי! למה הם נולדו החיות? שאנחנו נאכל אותם. לשרת אותנו, למות? אף אחד לא נאכל. לא, חס וחלילה, למות. אני לא בעד זה שהורגים את החיות, אני לא בעד כל הדברים האלה, אבל לצאת בצורה כזו אני גם לא בעד. אבל יכול להיות שיש אנשים שהם לא מודעים, וכן, אולי זה יכול לעורר את תשומת ליבם. אני חושב שהעברנו פה את המסר שרצינו להעביר, שבעיקרון כל נושא של צריכה של חלב זה דבר די הזוי, שמגיע ממקום של שטיפת מוח באיזשהו מקום. תעשיית החלב משקיעה מיליונים מדי שנה שישטוף לילדים ולבני אדם את המוח דרך פרסומות מפגעות בטלוויזיה שאומרות להם שזה טבעי לשתות חלב אם של יצור אחר. תחשוב על זה שאנחנו לא תינוקות הרי, אנחנו אנשים בוגרים, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים יצורים, שמים אותם בכלובים כל החיים שלהם, מפרידים ביניהם ובין הילדים שלהם, את הילדים שוחטים ואותם אנחנו שמים שם וחולבים אותם כל היום, 3 פעמים ביום, ואחר אנחנו שותים את זה, וחושבים שזה טבעי. תגיד לי, באירועים הקודמים שלכם, בנוסח זה, כמו ביום העצמאות וכו', אתה חושב שיש עלייה של יחס עמדות חיוביות לאג'נדה שלכם בציבוריות, או להפך? תשמע, רק מדרך שלנו לפה עם המיצג, אנשים עצרו אותנו בדרך, אמרו מה אתם פה בקטע של טבעונות וזה, אנשים, אחד התחיל לצעוק אלינו, ראה אותנו הולך עם הקרטון חלב הענקי, סתם אחד על הקטנוע עוצר, חלב זה לא בריא, בנושא, כאילו, אנשים יש להם מודעות מאוד גדולה בנושא, במיוחד פה במרכז, עם כל האייטמים שבטלוויזיה, עם כל הכתבות שהיו על כל הנושא הזה של התאכזרות בעלי חיים, כל הזמן יוצאים מחקרים חדשים, כל הזמן יוצאים תחקירים חדשים מאיך שמתאכזרים לבעלי חיים במשקים המתועשים, ואני חושב שאין לנו שום ספק שהדבר הזה יסתיים. בתקווה ב- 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 בשנים הקרובות של החיים שלנו, כי זה לא יכול להיות שזה יימשך ככה, הטירוף הזה לא יכול להימשך. אני חושב שהמיצג מאוד מאוד תרם, הרבה אנשים ניגשו אליי ושאלו אותי, מה זה באמת זה? זה באמת קורה ככה? מה באמת קורה שם? כל מיני דברים כאלה. הסברתי להם, זה כן נתן נישה להסברה. וכשאתה מסביר לאנשים וזה, אז הרבה פעמים נדמים, ומה זה באמת קורה? כל מיני שוק, באמת שוק. אני חושבת שהמיצג כן גרם איזשהו אלם אצל הקהל. ואני מאמינה שבשבועות כשהם ישבו לאכול ויכול להיות הם יבואו לשתות את הכוס חלב שלהם או משהו, הם יזכרו במיצג, הם יזכרו איך הם נראים באמת, כי הזומבים בעצם באו להציג אותם, כמה שהם מכורים לזה, כמה הם מוכנים לפגוע בצורים חיים בשביל לשתות את החלב הזה, ואני מקווה שזה כן יעשה להם איזשהו סוויץ' בראש והם יבינו שעדיף לשתות חלב סויה בחג הזה.